חברים, כאן איתי. כן, אתם לא הייתם מוכנים לפתיח כזה, נכון? כן, אתם לא הייתם מוכנים לפתיח שכזה, אבל למה אתם כן הייתם מוכנים? אתם הייתם מוכנים לדעתי. רגע. לדעתי אתם הייתם מוכנים להרבה דברים. רק לפתיח כזה אתם לא הייתם מוכנים, כאילו. למה שתהיו מוכנים לפתיח שכזה? שנחזר אליי. ולהתחיל. בוא נעמוד פה. אומייגאד. זה עושה לי כאב ראש, הדבר הזה עושה לי כאב ראש. באמת. יואו. כך נורא. רגע, אנחנו באים. אנחנו... אני לא אומר לכם משהו. לדעתי אתה מספיק זורמים. אני שאני צפוי. למרות שאין הרבה. זה רק כרגע 3 סיפורים. אני 4. ואתם מדמם את המוזיקה הזאת? כאילו... נגד מוזיקה? אוקיי, שכחתי לשנייה איך לשחק, יואו. במקרה, תזכרו, במקרה אם לא שמתם לייק וסאב, אז זה יהיה מאוד באסה. בוא נבוא פה. אומייגאד. אני לוקחת את המידע. אוקיי. אומייגאד. אוקיי. בוא נבוא לפה, פה. היי. אל תשתמשו סתם ככה בבלוקים, זה לא טוב. אני פשוט... לא יודע איך לעשות בטוס. סבבה, אני כאילו... אני כל כך חי בסרט. יואו. תסתכלו. אומייגאד. במ. למה הם חושבים? נראה כאילו הם אדומים. מה? רות עם מו לא משנה, תשימו לב בזה והכל יהיה בסדר. ואם אתם לא שמתם לייק וסאב, זה חמור. מאוד חמור אם לא שמתם לייק וסאב. כן, בשביל זה אתם צריכים לשים לייק וסאב. בשביל זה. זה לא קצת הבא של לפעמים שאתם לא שמים לייק וסאב. כן, זה הבא של... הביא את זה לאחד מהמשחקים. אתה מחברים קבוצה שלי? לא, אף אחד מהם לא רוצה את זה, אז אני פשוט... כן, אני בסדר, ערכתי לו לציין, אבל זה אתגר שאסור להשתמש בגולד,
אין, אבל זה בסדר. כי עכשיו אתם... אולי אתם שמתם לב שאני לא השתמשתי עכשיו בכלל בגולד, כי אני באתגר. מן הסתם. צריך להשתמש בגולד. לא הבנתם אולי לא, אבל אני... קשור להשתמש בגולד. זה כל הפרדה של הסרטון. מה שלא סיפרתי לכם. טוב. אוקיי. בוא נחכה. אתם יודעים כמה אני מתאמץ בשבילכם? אני משחק בדורס על מסך קטן כדי לוודא אני רואה את העכבר שלי פעמיים כדי לוודא שזה לא מעל 15 דקות. אני משחק את זה במסך קטן. לפעמים אני רואה שחור ואתם לא. אז בסדר. קרמה. בפ, בפ, בפ. אולי. טוב, לפחות הוא לא קיבל את הדברים שלי חזרה, ונראה לי הוא לא תכנן שזה יקרה. נראה לי הוא לא תכנן שזה יקרה. בבקשה תשימו לייק וסאבסקרייב כדי שאני אוכל לעשות עוד תוכן כזה מאוד מגניב, כי אם אתם לא תשימו לייק ואני אראה שאתם לא שמים לי לייקים אבל אני יודע שאתם עושים. אתם לא, אני לא אוהב לכם. יש לי עבודה בגיל 7, אני בן 7. אומייגאד, לא, הלך עלינו. רגע, אני בלו. אנחנו 2. רק 2 אנשים. כבר 0 אנשים יש בבלו. לנו יש רק 1. גיים אובר. טוב. לא מאמין. אוקיי. זה נראה לי עומד להיות הסוף של הסרטון. ביי.